אנחנו נסיים מחודש אב, חודש לצערנו, בואו נחרב בית המקדש. כתוב בירושלמי במסכת יומא פרק א' הלכה א', כל דור שלא נבנה בית המקדש, כאילו נחרב בימיו. אז אנחנו צריכים להסתכל מה הדברים שהביאו לידי החורבן, לראות איך אנחנו חוזרים בתשובה. קראנו בהפטרה בשבת הזאת בספר ירמיהו פרק ב', ירמיהו מתלונן על עם ישראל, הכהנים לא אמרו איה השם ותופסי התורה לא ידעוני. שואל הרב פריסק הגריס בזצל, מה כוונת התלונה הכהנים לא אמרו איה השם? איפה יש לנו בתורה חיוב על הכהנים לומר איה השם? מסביר שהכוונה היא כזאת. כתוב בגמרא במסכת תענית בדף כ"ט עמוד א', שבשעה שנשרף בית המקדש עלו פרחי כהונה, עדיין כהנים צעירים, לגג של בית המקדש, ומפתחות הבית המקדש בידם, ואמרו אם הם לא זכו להיות גזברים נאמנים, הם מחזירים את המפתחות ללמעלה, זרקו את המפתחות והנס יצא מהשמיים כמין יד ולקחה אותם, והם קפצו לתוך האש. הם הרגישו הם לא יכולים בלי בית המקדש, הם לא יכולים לחיות, עד כדי כך. בגמרא במסכת יומא ראש השנה דף למד א' עמוד א' אומרת הגמרא שעוד לפני החורבן, תקופה מסוימת לפני החורבן, הרבה חודשים קודם, כבר גלתה השכינה מבית המקדש. 10 גלויות גלתה שכינה. אומר רב בריסק, אומר להם ירמיהו הנביא, אתם הרגשתם הכהנים שאין לכם איך לחיות כשאין בית המקדש. את זה הייתם צריכים להרגיש עוד קודם כשהסתלקה השכינה בבית המקדש. זה הכהנים בעלי רוח הקודש, שכשהשכינה הסתלקה מבית המקדש הם הרגישו את זה. בעיקר בית המקדש זה לא האבנים, זה השראת שכינה, כמו שכתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, של האלשך. עשו לי מקדש, כתוב לשון יחיד, לא כתוב עשו מקדשים. ושכנתי בתוכם, כתוב לשון רבים, למה? ועל ידי המקדש, השראת שכינה היא לא רק במקדש, אלא בתוך כל אחד ואחד מעם ישראל. אז בשעה שהסתלקה השכינה, אז הם היו צריכים להרגיש אי אפשר כך, ואז לא היה צריך לקפוץ לאש, אז היה צריך לתקן את זה, לצעוק איה השם, מה הכוונה? תרתי משהו. אחד לצעוק לעם איה השם, להחזיר אותם לתשובה. השני לצעוק לפי השמיים איה השם, להתחנן להשם שיחזיר את השכינה. אז זו התלונה של ירמיהו הנביא על הכהנים. למה כשאתם דואגים לבית המקדש, אתם דואגים לאבנים? צריכים לדאוג לאור הרוחני, להשראת שכינה שיש בבית המקדש. וזה ממשיך הפסוק ואומר, ותופסי התורה לא ידעוני, מה הכוונה? אנחנו כולנו משתדלים, כל אחד לפי יכולתו, אחד יותר, אחד פחות, ללמוד תורה, לקיים את המצוות של התורה. אומר ירמיהו הנביא, זה לא מספיק. צריך להתחבר לאור האלוקי שבתורה, לאור האלוקי שבמצווה. איך? לדעת שהתורה הזאת שאנחנו לומדים אותה, המצוות האלו שאנחנו מקיימים אותן, זה צינורות רוחניים שמחברים אותם לשם יתברך. אדם בא ללמוד תורה, לכוון, ריבונו של עולם, תזכה אותי על ידי לימוד התורה הזה לחבר את נשמתי אליך. ריבונו של עולם, תזכה אותי על ידי לימוד התורה הזה שבאור רוחני ממך לתוך נשמתי. גם אם אדם לא יודע את זה ולא מכוון את זה, זה נהיה. אבל אם אדם יודע את זה, זה נהיה יותר חזק. אם אדם מכוון את זה, עוד יותר חזק. אם אדם מבקש את זה, עוד יותר חזק. וכשזה יותר חזק, אז לפעמים גם זוכרים להרגיש את זה.
זוכים להרגיש את שאומר החזון איש, ספר מולה בתחות פרק על צפטט. זה התענוג הכי גדול שיש בעולם. כל תענוגי העולם לא מתקרבים אל התענוג הזה. זה התורה מצווה אותנו בחמש מקומות בחומש דברים. עדיפת הדבקות בהשם, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. להיות דבוק בהשם יתברך. כשמקיימים את המצוות, כשלומדים את התורה, לעשות את זה בחשק, בעומק הלב. כתוב בפרשת כי תבוא פרק כ"ח, על הקללות של הגלות והחורבן, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב ורוב קול. אומר המערכור בשער מצוות בדף הראשון בשם האריז"ל, זה הגדול המקובלים, שכל הדורות האחרונים חיים לפני בערך 450 שנה, שנים בעיר צפת. אומר כל השורש של כל הרע, שלא סמכו בתורה ובמצוות, יותר מבכל מה שיש בעולם. אין דבר בעולם שמתקרב אל התורה והמצוות. אומר אדם שזכה בלוטו במיליון דולר, שמח בזה יותר מבקיום המצווה, יותר בלימוד התורה, משהו פה משובש במערכת המושגים שלו. אנחנו רוצים לדעת שכל מצווה, כל תורה, כל דבר, הערך של זה מעל הכל. ועל סדרה אחראי יצר הרע. על זה נלחם לבן אדם. לא רק להכשיל אותו, לשנות לו את מערכת המושגים. להחשיב בעיניו דברים אחרים יותר מהדברים האמיתיים. כתוב בספר קהלת, שהוא שלמה המלך, החכם מכל האדם. קרוב לסוף ספר קהלת כתוב, סוף דבר הכל נשמע, את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. מה הכוונה שאתה מסביר בלחם בסרון צצל, נרד בשואה. הוא אומר, בעולם הזה כשמודדים אדם, מודדים אותו לפי כמה קריטריונים. גם כמה הוא תלת חכם, כמה צדיק, אבל גם כמה עשיר, כמה מקושר, כל מיני דברים, כמה יש לו זה, יש לו זה. הוא אומר, לעתיד לבוא אירוע כל קשקושים. רק תורה ומצוות זה הדבר היחיד. זה סוף דבר, הכל נשמע. את אלוהים ירא ומצוותיו שמור, כי זה כל האדם, רק זה הערך היחידי של האדם. אבל הסדרה אחרא לא שותק. נלחם דרך תקשורת, דרך חינוך חילוני, דרך כל מיני דברים, לשבש את המערכת, רק צריכים להיות חזקים, כברזל, באמת האמיתית. רק הקשר עם השם יתברך זה הדבר החשוב בעולם. כמו שלא מסייע הקשרים של הרמח"ל, רבו שחי בצד זצ"ל, חי בערך לפני 280 שנה. אומר אדם תמיד צריך לשנן לעצמו שרק החיבור להשם זהו הטוב, וכל זולת זה שיחשבו בני אדם לטוב אינו אלא הבל ושם נטעה. ולכן כל דבר שאדם יודע שמקרב אותו להשם ירוץ אחריו בכל כוחו, וכל דבר שאדם יודע שבחיק אותו מהשם יברח יברח ממנו כבורח מבני האש. מה הכי מקרב אותנו להשם יברח? התורה והמצוות, להרבות בהם כל הכוח. מה הכי מרחיק מהשם יתברך? כל הכיבור והפריצות שיש ברחוב, לברוח מהם כבורח מפני אש. כמה שיותר לבוא לשיעורי תורה, ללימוד בחברותות, אמר לי כבוד הרב, יש להם פה הרבה שעות של שיעורי תורה, של לימודים בחברותות, מי שגר רחוק, מסתכל אם אין לו פה אפשרות לפה להגיע, בכל מקום שנמצא, אני אומר, יש בכל אזור שיעורי תורה. כמה שיותר לעמוד בשיעור התורה, כמה שיותר בזהירות במצוות, לדעת זה הערך היחידי, זה הערך האמיתי. את הילדים לשלוח לחינוך הכי הכי תורני. הילדים, הילדות, הבחורים, הבחורות, החינוך הכי הכי תורני. לא להסתפק במועט. אחד מציעים לו שתי עסקות, אחד של מיליון דולר, אחד של 50,000 דולר. ויגיד אני, מה צריך הרבה? מספיק ל-50,000 דולר, כל אחד רץ אחרי המיליון. על אחת כמה וכמה בעניינים מוכנים, לחפש את המדרק, את הכי הטוב.
אם אדם יאמר, זה מדי גבוה בשבילי, זה לא ככה. חזק במדרש רבה בסוף פרשת תולדות מספרים שבשעה שכבשו הגויים את בית המקדש לפני שהוא נחרב, הם רצו להשפיל את עם ישראל, הם רצו שמישהו מתוכם ייכנס לגנוב בבית המקדש. היה קשה למצוא יהודי שיסכים לעשות כזה דבר בשעה כזו. רבים סבלו, רבים נהרגו. אני מתנצל שאני מפריע, אם תוכל להגיד ביותר, אני ממש קשה בגרון, לא באשמתכם, אני באתי פה כבר, מרגיש לא טוב בגרון. כמה משדר גבוה, אני יותר כאן. כשכבשו את בית המקדש, רבים סבלו, רבים נהרגו. מי ילך בשעה כזאת? לדלג על ההרוגים, לדרוך על הפצועים, להיכנס לבית המקדש, לגנוב שם, הם לא הכריחו אף אחד. הם רק אמרו, מי שיכנס לגנוב, מה שיקח יהיה שלו. אם היו שואלים אותנו, היינו אומרים סיכוי, אף אחד לא הסכים. אבל לצערנו לא כך היה. היה יהודי, קראו לו יוסף משיטה, הוא נכנס לבית המקדש וגנב משם את המנורה. כשהוא יצא, אמרו לו הגויים, בוא תיכנס פעם שנייה, תיקח עוד משהו. אמר להם, לא, לא מספיק שהכנסתי את השם ברך פעם אחת, להכניס אותו פעם שנייה, אינני מסכים. יכולו לנסות לפתות אותו בהרבה כסף, בתפקיד בכיר, שום אופן לא הסכים. התחילו לאיים עליו במוות, ביסוד קשים ומרים, הוא לא הסכים. הסוף היה, לקחו מסור שמנסים בו קרשים, וחתכו אותו למוות, סוגים נוראים. בשעה שהיו חותכים אותו, הוא היה צועק, ואומר, אבל לא על הכאבים, מה הוא היה צועק? אוי לי שהכעסתי את בוראי, אוי לי שהכעסתי את בוראי. הוא הצטער רק שקודם הוא נכשל. שאלה איך אדם עושה כזו מהפכה, זה ברגע אחד. קודם היה בסיערה, נהנה כולם, נכנס בשעה הכי קשה לעם ישראל לגנוב בית המקדש, בלי שהכריחו אותו. פתאום התהפך, הגיע לשיא הצדקות, נהרג על קידוש השם, סבל ייסורים, ניתר על כל הפיתויים, על כל הכסף. ואפילו לא עזו, אפילו שחותכים אותו, לא צועק על הכאבים, רק צועק, אוי לי שהכעסתי את בוראי. אוי לי שהכעסתי את בוראי. איך אדם עושה כזאת מהפכה וברגע אחד? כדי להבין את זה, אנחנו רוצים להבין מה זה בכלל הנשמה. שאלתי הרבה פעמים אנשים, תגיד לי, מה הנשמה שלך, טובה או רעה? אמר לי, חצי חצי. אני לא אומר לך. והדבר הראשון כתוב בכל הספרים שיש אצל הטוב ויש אצל רע. אבל אפילו אם לא היה כתוב, אני מרגיש. יום אחד אני יש לי כזה אחרי שקראתי בית הכנסת, מתפלל, עומד, מתלהב, עוזר לאנשים, עושה מצוות. יום אחד השם ישמור לאן היצר רע דוחף אותו. אין שם משהו חצי חצי. אומר האריז"ל, בעץ חיים שער קבע פרק א', זה טעות. אומר האריז"ל, הנשמה של כל יהודי, אפילו כמו רשע כמו שהיה יוסף משיטה בשעה הראשונה, כולה קודש, היצר הרע ואפילו היצר הטוב זה רק מלווים רוחניים שמלווים את הנשמה. היצר הרע, היצר הטוב עוזר לנשמה, תקיים לשם. היצר הרע נלחם, למה הוא נלחם? אם הוא לא חלק מהנשמה, מה הוא בעסק פה בכלל? אומר האריז"ל, לכל יהודי שרוב בשמיים שפע רוחני, שבשפע הזה תלוי ההצלחה שלו בעולם הזה ובעולם הבא. כוחות הרע רוצים לגנוב מהשפע הזה, איך הם יכולים? זה לא להקים חברת מצרים, אלא אם מצליחים להכשיל אותו בעבירות ולעצור אותו במצוות, אז מקבלים כוח לגנוב מהשפע שלו. לכן אומר האריז"ל, המילה שפע והמילה פשע זה יותר מהותיות רק בשביל הסדר. כי כל המטרה של כוחות הרע להכשיל את הבן אדם זה לשנות את השפע, את הסדר של השפע, שקוראים לבוא אליו ובוא אליהם. אבל בעצם היה בא לבן אדם, הוא לא תשמע, אל תלך הרגע לשום תורה, לך לבית קפה, למה? אני רוצה לגנוב לך מהשפע, אף אחד לא ישמע. מפתה את הבן אדם, כדאי לך, כבר התעייפת, בוא עכשיו תלך לבית קפה, תנוח, זה יעזור לך. זה להבדיל, כמו עכברים שמים להם רעל, עושים את זה במשהו מתוק, שיחשוב שזה סוכריות. אנחנו צריכים לדעת, היצר הרע זה האויב הכי גדול שלנו. בשום אופן בעולם, לא לוותר לו. כל מה שהוא רוצה, לעשות ההפך מזה.
עכשיו נחזור בלי נדר בסיפור של מה שאתה להבין את העניין, אבל נקדים לזה אולי משל. היה פעם שתי ארצות שהיו למלחמה, ארץ א' וארץ ב'. בארץ א' אתם מנצחים, למה? יש להם מומחה מדען גדול שעושה כל שבוע פצצות יותר חזקות משבוע שעבר. אין ארץ ב' איך להתמודד נגד זה, מה עשו? בלילה כשהוא שם בבונקר ששם עושה את הפצצות, חדרו לשם, חזקו את ההרדמה שלו וגנבו אותו, לקחו אותו לארץ שלהם, שמו אותו בבונקר, בונקר דומה. שהוא תורר, אומרים לו, אתה במדינה שלך עם מסיבות ביטחוניות, העבירו אותך מבונקר לבונקר, הוא מאמין, ממשיך לצאת פצצות, רק הוא לא יודע שעכשיו במקום להרוג בזה את האויבים שלו, הורגים בזה את השכנים שלו. יום אחד התגלה לו הסוד, בדק במחשב, נכנס בתוך התוכנה, משהו, בתוך הבין את העניינים, וקלט שהוא שבוי. מה הוא עשה? מיד השפיל את כל מה שהוא עזר להם, וברח ברגע הראשון. זה הסיפור של משיטה. יוסף משיטה, כשאמרו הגויים, מי שיכנס לגדול בית מקדש, מה שיקח יש שלו, אמר זה בשבילי, למה לא? הוא בלב אחרי רשע, נחשב בכל מיני דברים, יש לו יצר גדול, קדימה. כשהוא יצא עם המנורה ביד, תפס את עצמו, לא יכול להיות, אני בכזה דבר נחשב, לא מאמין על עצמי. ואז, פעם ראשונה הוא קלט שהיצר הזה לא הוא, זה אויב שנלחם בו. הוא אומר, אני לא רוצה להיות שבוי. ברח, ממנו לא ברגע אחד. הדברים האלו נוגעים לכולנו. לכל אחד מאיתנו, מצד אחד יש זמנים שאנחנו מתאמצים לבוא, להתקרב להשם ברח, בכל לב, בכל נפש. מצד שני יש זמנים שמאנישים יצרה לכל דברים לא טובים. ואז מה אומרים? כאלה אנחנו חצי חצי, אז גם נתנהג חצי חצי, זה בסדר. זה נדעת זה לא כך. התשובה שלנו כולה קודש. כשבאים לנו הרצונות הטובים, זה אנחנו. כשבאים לנו הרצונות הלא טובים, זה האויב שמנסה לחדור לתוכנו. ואסור לנו בשום אופן לתת לו לקחת אותנו בשבי. אנחנו צריכים להידבק בהשם ברח, בכל ליבנו, בכל נפשנו. ובידינו הדבר, ברגע שאנחנו קולט את הדבר הזה, שהיצר הזה לא חלק ממנו, זה האויב שלו, כבר יכול להילחם בו עד הסוף. כל הבעיה שאני חושב שזה יצר הזה, זה חבר שלו, זה חלק ממנו. יש מה מסכת שבת, דף ל"א, מה שאני מספרת, שבאגו אחד להילל לזקן, אמר לו, נתן לי את כל התורה כולה, על רגל אחת. אני מוכן ללמוד קצר, אם ארוך אני לא יכול. אמר לו, דעלך סני לחברך לא תמיד. מה שאתה לא רוצה שיעשו לך, אל תעשה לחבר שלך. זה כל התורה כולה, ואידך פירוש הוא זיבור. ראש שם מסביר את הפירוש לפי דרך הפשט, אבל בדרך פירוש יש מהחקה לצטרק מספיק כאן, בוא נסביר. דעלך סני, את האויב הכי קשה שלך, יצר הרע, לחברך, אל תמיד, אל תעשה אותו חבר שלך. אל תיתן לחשוב שהוא חבר שלך. הגמרא אומרת מסכת ברבות א', זה אני א'. היצר הזה לא סתם איזה תכונה, זה מלאך. יש לו ג' שמות. יצר הרע, שטן, מלאך המוות. קודם הוא יורד לבן אדם, מנסה לפתט אותו להיקשה, אם הצליח, עולה לשמם להסתין עליו, עד שקבל שהוא להרוג אותו, אז נקרא שטן. ואז יורד להרוג אותו, אז נקרא מלאך המוות. אנחנו רוצים לדעת, היצר הזה האויב שלנו, לא להיכנע לו. אדם קם בבוקר, מחשבה ראשונה, איך היום הזה אני מתקרב הכי חזק לשם ברך? איך היום הזה אני הכי הכי מתקרב לתורה הקדושה? אדם הולך לישון בלילה לחשוב, האם התקרבתי היום הזה הכי חזק שיכולתי לשם ברך? אם כן אז טוב, אם לא, איך לתקן את זה למחרת? נכון, כל אדם לא רק על עצמו. כל אדם על משפחתו, על שכניו, על ידידיו, על קרוביו. כל אחד צריך להרגיש את עצמו שגריר של השם יתברך, לעשות רצון השם יתברך. לשכנע את כולם לעשות רצון השם יתברך.
להביא את כולם לבית הכנסת. יש לך שכן חילוני, תפתה אותו לבוא לבית הכנסת לשבת, תפתה אותו לבוא לשיעורי תורה, תוך עוד שיעורים כמה שיותר, ופוקים ומחוברים להשבת לתורה הקדושה. זה תמיד נכון, אבל הימים האלו, שזה ימים של רשבון הנפש, של החורבן, כמו שבן עמד תלמוד ירושלמי, יומד רגליו לך א', כל דור שלא נבנה מקדש בימיו, כאילו נחרב. צריך לראות איך אנחנו משנים את עצמנו ואת כל אשר סביבנו. להתקרב להשם ברך בכל לב ובכל נפש. ולא רק בעשה טוב, גם בסור מרע. כמה אדם צריך לשמור את העיניים שלו, לשמור את המחשבה שלו. החפץ חיים עם שם ספר הזוהר, שיש גן עדן עליון וגן עדן למטה. הגן עדן למטה זה התיקון המעשים והדיבורים, הגן עדן העליון על המחשבות והרצונות. אדם מקדש את מחשבותיו ורצונותיו, לעסוק בתורה, במצוות, כל המחשבה שלו, ולסלק את המחשבה שלו והרצון שלו מכל הדברים הרעים. ואברהם נוצל בספר בן שחיים, אי אפשר לתאר אפילו פגע במחשבה עד אחד מגיע. כל פעולה שיהודי עושה פועלת בכל העולמות. הגמרא בעצרת ראש השנה דף למד ג' אומרת, יש לנו מצווה בראש השנה לתקוע, כאן הוא לא בשבת הזאת, שבת קודם פרשת פנחס, כתוב לך על ראש השנה, יום תרועה יהיה לכם. כאן אמרו את המצווה של תקיעת שופר בראש השנה. מה זה תרועה? אומר אונקלוס, יבבה. מה זה יבבה? אומרת הגמרא, בכייה. יש פסוק בספר שופטים, בעד לחלון שחיפה ותיפף עם סיסרא שבכתה שהוא נהרג. אם זה בכייה, למה צריך לבכות עם השופר? תבכה בפה. אז באמת אם זה טעמים על פיסות, טעמים על סדבים, הרמב"ם כותב בהלכות שופר בגיל אחד ד' שעיקר מצוות שופר זה טעמים למעלה מהשגתנו. אבל עם כל זה יש ניתן גם טעמים לפי דרך הפשט, כמו שבואר שם ברמב"ם, עניין כזה. כתוב בספר לשם שבוע והחלמה של הסבא של הרב ישיב, היה שבוע ביום שני כ"ח תמוז, יום צעד של הגאון הגדול יוסף שלמה ישיב, צד דרך הרצל של רחב, נפטר בשנת תש"ע כ"ח תמוז. הסבא שלו, אבי אמו, קראו לו בשלומון ישיב את הצד, סבא של ברכה, חיבר, קובל קראו, קדוש עליון, חיבר ספרי לשם שבוע והחלמה, כותב שמה. כל מצווה שיהודי עושה, מתקנת את כל העולמות כולם. אתה הולך ברחוב, רואה אבנים, ציפורים, חתולים, עצים, פרחים, שמיים, שמש, ירח, כוכבים, כל אלו קראת קריאת שמע, כולם נתקנו על ידי זה. למדת תורה, כל מצווה שעשית, זה לא יוצא לכלל. ולא רק זה, את כל המלאכים, את כל הנשמות, האבות הקדושים, משה רבנו, כל הספירות, רק לא הבא שנברך בו, אין שינוי. אבל חוץ מזה, כל מצווה שאתה עושה משנה את הכל לתורה. לצד שני, כל עבירה של יהודי פוגמת בכל הבחינות כולם. אז כשאנחנו באים בראש השנה לבכות להשם שיסלח לנו בלי איסורים, בלי דינים, לא מספיק שאנחנו נבכה, אנחנו צריכים לבכות שם כל היקום כולו. אז מה עושים? היקום זה דומם, צומח, חי מדבר, דומם כמו אבנים, צומח כמו ביצים, חי כמו כבשים, כל בעלי חיים. מדבר זה האדם. המהר"ל אומר זה חמישה, יש פה גם ככה מדבר, עם ישראל זה סוג אחר. אז אנחנו אומרים, יש כמו מא' עד ת', ביטוי של הגמרא בשבת בני עמוד א', לוקחים מא' זה האדם היהודי, ועד ת' זה הדומם, השופר, שמחובר לכבש, תפוצו, הוא חי. אז שחתכו אותו זה כמו אבן, דומם. שמים בפה, מבחינת מא' עד ת', בשם כל היקום כולו, בשם כל המדבר, חי, צומח, דומם, הכל, בשם כולם אנחנו בוכים. אנחנו רוצים לדעת
האחריות שיש על המעשים שלנו. כל מעשה שלנו, כל מצווה, פועל בכל העולמות. כל עבירה, פועל בכל. חייב לא תזל אומר אדם יבוא לשמיים. פתאום אומרים לו, אדם מקבל שכר, שיצאת האוטובוס בקריית שמונה ולהתהפך. הוא לא מבין, אף פעם לא בקריית שמונה, גם לא יודע לנהוג אוטובוסים. הוא לא, לילה אחד, קיימת איזה מצווה חזק, נזהרת מעבירה חזק, למדת תורה, התפללת. בזכות זה, היה שם נמנע אסון, זה עובד בזכותך. אנחנו צריכים לדעת כל מעשה שלנו, בלטום חס לצד שלי, יש לו משמעות עצומה הרבה מעבר למה שאנחנו חושבים. אז אנחנו צריכים לקחת החלטה חזקה ומכוון להוכיח את עצמנו כמו משהו אחר. לשנות את דרכנו לטובה. כמה שיותר להתקרב להשם ברך, כמה שיותר לדבק בתורה הקדושה. אמר במסכת ברכות דף ח' עמוד א', אמר רבי אברהם משמי גאולה, מיום שחרב בית המקדש, אין לו עולה הקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא 400 של הלכה. בלבד, רק זה. מה הכוונה? הבאנו קודם מהאלשך, על הפסוק והסונדת שלך, תודכה פרשת תרומה, שעל די המקדש יש השרת שכינה, תוך כל אחד ואחד מעם ישראל. בימינו כשאין למקדש, ועל די לימוד התורה. כשאתה לומד תורה, אתה משפיע או רוחני לכל אחד ואחד מעם ישראל. מה שהיום בתקשורת מדברים נגד לימוד התורה, לא טוב שיש לומדים בכוללים, הרבה אברכים. לא רק שהם מדברים דברים שהם ההפך מהאמת, הם גורמים נזק לשורים שלהם. למה? כמה השראת שכינה אדם מקבל מהמקדש, זה תלוי כמה חשוב בעיניו המקדש. כמה השראת שכינה אדם מקבל מהתורה של עובדי התורה, זה תלוי כמה זה חשוב בעיניו. אם הוא שונא את זה, אז הוא מפסיק לקבל מזה שפע, לפחות חלק מהשפע. כמה שיותר מחשיב את זה, אז הוא קבל מזה שפע יותר גדול. כתוב בפרשת צווה, ועשית עבידי קודש, שדה ארון אחיך, לכבוד ולתפארת. אחרי זה בהמשך כתוב, שיש בזה עניינים הרבה יותר גבוהים, שאבני השואה כתוב עליהם, תשמות בני ישראל, לעשר טובה ולזיכרון, לזיכרון טובה ולזיכרון לפני השם, מקרב אותם להשם יתברך. אז מה הכוונה זה? לכבוד ולתפארת, וכבוד אותם להשם יתברך, עולים המפרשים. הארון מקרב אותם להשם יתברך, אבל כמה הוא יכול לקרב? תמיד כמה בן אדם מחשיב את הכהונה. אז זה היה תמיד לזה הרבה חבר תפארת שיהיה חשוב ביניהם הכהונה, ואז הוא יכול לעלות לשמות יהיה מקום הכי טוב, הכי טוב. אז זה אנחנו צריכים לדעת. להחשיב את לימוד התורה בין את לומדי התורה בין השם הכי חשוב, שאנחנו עצמנו, כל אחד מאיתנו עכשיו איך אני יכול ללמוד יותר תורה? יש לנו 168 שעות כל שבוע, כמה מזה אנחנו באמת נותנים לתורה? אם אנחנו באמת לתורה זה הדבר הכי חשוב לנו, רוצים להוסיף בלימוד התורה, להכפיל את שעות לימוד התורה, אפילו יותר מכפול. תכוון להוכיח את עצמי יותר מכל מישהו אחר, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. הגמרא מספרת במסכת כתובה דף למד עמוד ב' על הלל זקן ראש חכמי ישראל, בארבעים שנותיו האחרונות ראש חכמי ישראל, לפני חברי התלמיד, ראשון שמעיה ואבטליון, שכתוב פרקי אבות פרק א'. ובזמנם להיכנס לבית המקדש, לבית המדרש, היה צריך להיות שומר קצת כסף על ההחזקה של בית המדרש. לא הרבה, אבל לילד זקן היה עני מרות, גם זה היה מתאמץ בשביל זה. ובחדרי הוא שלג, לא הסתדר להשיג את זה. בא לבית המדרש, השומר לא נתן להיכנס. מבלי שעשה את העבודה, ככה עשה. הלילה לא רצה לצידי לילד תשור שמעיה ואבטליון, עלה לגג, היה שם חור בגג, שכב שם, ככה היה שומע את השיעור, אגב שלג עד שאיבד את ההכרה שלו. בית מדרש לא ידעו מזה בכלל, עד שאחרי הרבה זמן שמו לב, עלו למעלה, פירקו ממנו את השלג, ויחסו לו אחרי העצים את הרם שלו. מאיפה קיבל הלל כוח לעשות כזה מסירות נפש עבור לימוד התורה? ויגיד ביניהם אכפתי מאיפה היה לו, היה לו. לא, מה שמה גמרא זה נמצא הלל מחייב תעני, מה הכוונה? כולם מקווים לחיות עד 122 בתרבות שלמה תמיד. אבל אחרי זה, הגוף בקבר, הנשמה עולה למעלה. ואז השיעור הדין הגדול והנורא, שואלים את הבן אדם שאלות, שאומרים אותו, יש לך 600 שעות בשבוע, כמה שעות למדת?
עם התוצאה הקטנה. אבל לא למה? וראיתי את ההוא בפרנסה. לא תראה הלל, איזה מסור דווקא אותו, אתה לא תלמד ממנו. אז אם אנחנו צריכים ללמוד ממנו, אז צריך לגלות לנו את הסוד ואיפה הוא קיבל את זה. אז באמת, כתוב שם את הסוד הזה ברמז, כתוב בהגרה. כל האגדות שכתובים בש"ס, יש בהם, נוזים בהם סודות גדולים, לא צריך לחפור, למצוא אותם. אומרת הגמרא שכשהלל עלה למעלה, לגג, הוא לא אמר אני עולה ללמוד תורה. הוא אמר אני עולה לשמוע דברי אלוקים חיים מפי שמעיה ואבטליון. מה הכוונה? אומר הלל הזקן, כל רגע שעלה לומד תורה, באור אלוקים מהשם פלח מחיה את נשמתו. אומר, אז איך אני אוותר על זה? אי אפשר לוותר על זה. ככה אנחנו צריכים להרגיש את התורה. תורת חיים. אנחנו אומרים בכל התורה, שאחרי קריאת התורה, שרתנו את תורתו, תורת אמת, חיי עולם נטע בתוכנו. שם כך מרגיש את התורה, פתאום מוצא עוד הרבה זמנים. ומחד בא לרבי סתיו צנלתצן, אמר לו, יש לי רק רבע שעה ביום ללמוד תורה, מה אני אלמד? אמר לו, תלמד מוסר, יש לך הרבה שעות ביום שאתה יכול ללמוד תורה. אז מתחיל, אתה לא מחשיב מספיק את התורה, הכל נהיה לך חשוב יותר מהתורה, אז אתה לא מוצא זמן לתורה. כשאנחנו מתפללים, שהוא מתכוון לעומר, אני מתכוון לאורך את עצמי יותר מישהו אחר. לדעת שבתפילה, אנחנו לא רק מתחברים להשם, לא רק מדברים עם השם יתברך. אנחנו צריכים בתפילה לחבר את הנשמה להשם יתברך. זוכר בהפטרה של יום ראשון של ראש השנה, כתוב לנו על לידת שמואל הנביא, איך נולד. לחנה אימו הרבה שנים לא היה ילדים, ואז היא הלכה למשכן שלו והתפללה שמה. ואז היא נושעה נולד שמואל הנביא. כתוב בחז"ל שמאחר משה רבנו עד שמואל הנביא לא היה נבואה מרובה בישראל. ומשמואל הנביא והלאה התרבתה הנבואה בישראל. מסביר רבנו האריז"ל, מוצאי שבת זה היוצאת שלו, היה מסך בשמיים על האורות של הנבואה מכוח המעשה של פרשת וישלח, מתק כף ירך יעקב באבקו אמו במלאך של עשיו. ושמואל הנביא בצדקתו סילק את המסך הזה, ועל ידי זה התרבו הנביאים. אם אפשר אולי לחזק קצת את המזגן, אם יותר אוויר קצת קשה לי, תסביר כמה שיותר גבוה את המזגן. כמה שיותר קר ורוח חזקה. אומר האריז"ל, כל הנביאים שאחרי שמואל הנביא נחשבים תלמידים של שמואל הנביא. וכל זה, זה עשרות אחוזים של התנ"ך. כל זה מכוח תפילה אחת של אישה אחת במשכן שלו, אין לי דרך כזה דבר. אז אומרים חז"ל, היא גילתה את הסוד בתפילה. כתוב שם בנביא שאלי הכהן שאל אותה על התפילה שלה, מה היא אמרה לו? ואשפוך את נפשי לפני השם. מה הכוונה ואשפוך את נפשי לפני השם? מישהו מטפל במזגן הצניון? מצטער שמטריך. אם יש מעיין של מים חיים, יש נביאה של המעיין, מאיפה שיוצא המים? המים מחוברים לנביאה. אתה לוקח דלי, שואב מהמים גבוה, המים שבדלי לא מחוברים למעיין. א', דופני הדלי מפסיקות, בית הגובה של הכלי שוערים אותו. אתה שופך את המים בחזרה למעיין, שוב מחוברים לנביאה. אותו דבר, מסבירים ספרי הקבלה, הנשמה של האדם הייתה ליד כיסא הכבוד בשמיים, מחוברת למקומות הכי גבוהים. האדם בא לעולם הזה, יש מחיצה של הגוף מפסיקה, וגם המרחק. בשעת התפילה, אדם כביכול שופך את התפילה בחזרה ללמעלה. מתחבר חזק חזק לשם ברך. וכמה שעושה את זה יותר חזק, כוח התפילה הזאת הכי גדול. עד כדי כך, שאפשר בתפילה אחת להביא את הנביא מהכי גדולים שבעולם, שמשך את דוד למלך ואת שאול למלך וכל הנביאים, מאות ואלפים של נביאים שאחר כך נקראים תלמידים שלו. אין גבול לכוח של תפילה, רק להתפלל מעומק הלב, מעומק הנשמה ומתוך חיבור חזק לשם ברך. כמה שהתפילה יותר מעומק הלב, מעומק הנשמה, היא עולה למקום יותר גבוה. כמה שתפילה יותר בחשק,
לא רק התפילה. כל לימוד תורה, כל תפילה, כל מצווה, כל עבודת השם, אם נעשית בחשק, עולה מקום יותר גבוה. רואה בקבלה יש נפש, רוח, נשמה, חיי יחידה. כולם חמש חלקי הנפש. הכי גבוה זה היחידה. אומר רבנו הרשע, שם שם שרה בזה צהל. חי לפני בחודתיים 50 שנה. הוא בא משרה שבתימן, והגיע לירושלים, נקראו שם קובל בשירושלים. החידה כותב עליו, החידה השלכים שאי אפשר לתאר. אומר, לתקן את היחידה זה תלוי בעיקר בחשק וההתלהבות. כתוב במערכו בספר שער מצוות בדף הראשון, רב קניאבסקי בספרו אחות יושב פרק אבזי, מעתיק את הלשון שמה, שעיקר הדרגות הגבוהות תלויות, שעבודת השם של אדם תהיה בחשק נמרץ והתלהבות עצומה. ואם יתמיד בזה, אין ספק שיזכה לרוח הקודש עד כדי כך. הכל לעשות בהתלהבות, בחשק, מאיפה זה בא? מההכרה שזה הדבר הכי גדול בעולם. זה הדבר הכי הכרחי לנשמה. אם אדם שומע שזה דבר שהוא יכול להשיג שם 100 מיליון דולר, איך הוא רץ לזה? אפשר לתאר. לדעת התורה זה יותר מזה. אם אדם לא שתה מים 50 שעות, לא יודע מה לעשות, אם הוא לא שם, יש פרס, איך הוא רץ לזה? ככה לא רוצה לתורה, ככה לא רוצה למצוות. לדעת זה החיות שלנו. אנחנו אומרים בתפילת ערבית, התורה מצוות. כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה. זה החיות שלנו. אז זה אנחנו צריכים, בכל ליבנו, בכל נפשנו, להתמסר ללימוד תורה, לעבודת השם, בכל עת, בכל זמן. והגמרא אומרת, במסכת בבא כתרי עמוד ב', מקדש ראשון מחרב על כמה עבירות שהגמרא מפרטת, מקדש שני על שנאת חינם. אז זה זמן להתעוררות, כמה שיותר, א', להיזהר ולעשות רע לשני, ב', ההפך לעשות, להיטיב כל אחד, לכל הסובבים אותו כמה שיותר, כל אחד סביבו, אם יש מי שסובל, מי שבצער, כל אחד כמה שיותר לעזור. אמרה הגולו שנצא להגדול תלמידי הגרא, בנו כותב בשמו, שאביו הרמחה בצל תלמידי אמר לו, עיקר ביאת האדם לעולם הזה לעזור לאחרים, בין בתורה, בין בכל דבר. אנחנו היום חיים בדור שלא כל כך מתחברים לאבלות של החורבן. הדורות קודמים, אי אפשר לתאר את הבחיות שהיו ברוכים על החורבן. היה אחד מגדולי הפוסקים הנודע ביהודה, שהוא לא בחזקי לנדו זצל, נפטר לפני בערך 240 שנה, פחות אפילו. התלמיד שלו כותב בהספדו עליו, מ-17 בתמוז לא היה אוכל שום דבר מהחי, רק מהצומח. מראש חודש אב היה אוכל רק לחם ומים. ובתשעה באב, מכניסתו עד צאתו, יותר מ-24 שעות, כל הזמן היה זועק בקולי קולות. לא הלך לישון, לא לנוח כלום, כל היום וכל הלילה זועק בבחיות נוראות בקולי קולות. אנחנו רוצים לדעת, האבלות על החורבן זה ההתקשרות עם האור האלוקי של בית המקדש. כתוב בגמרא במסכת תענית דף ל' עמוד ב', כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. לכאורה צריך לומר, יזכה ויראה בשמחתה, מה זה זוכה ורואה בשמחתה, אין שום מובן. כמובן היה כזאת דבר בגמרא בתענית ה' עמוד א',
שיש ירושלים שלנו, ארץ ישראל, שלנו של מעלה בשמיים. בגמרא בחגי בית עמוד בית, אנחנו נבדם לנו אדם שיש מקדש בשמיים שלא נחרב. כשאדם מתאבל, אנחנו רובן. אכפת לו מזה, אכפת לו מגצר השכינה, גלות השכינה. זה מחבר אותו לאור האלוקי של בית המקדש של השמיים, וכבר עכשיו מקבל הערה ממנו. המשנה במסכת תענית, דף כ"ו, אומרת, חמש דברים רעים אמרו לאבותיהם בשבע עשר בתמוז, חמישה בתשעה באב. בשבע עשר בתמוז נשתברו הלוחות ובטל התמיד, והובקע העיר ושרף חוסטומוס את התורה, והוא עמד צירים בהיכל. בתשעה באב נגזר אבותיהם שלא כנסו בארץ, לארץ בזמן המרגלים, ונחרב במקדש הראשון והשני, ונתקדה בתער ונחשב. מה הראשון מכל העשרה האלו? שבירת הלוחות. חסרון התורה זה השורש של כל הצרות שיש. אז עיקר התשובה שלנו, להתחבר לתורה הקדושה. בין בלימוד התורה להוסיף לימוד כמה שיותר. כל אחד את כל הבית לחנך לתורה. כשאנחנו תהלים לחינוך הכי תורני זה לא מספיק, גם בבית שיהיה אווירה של תורה, גם שתהיה ללמוד בבית, גם שתהיה שהבית יש תורם סביב התורה. מורבי אומר שכאלו אנשים אצלהם, התורה זה כמו מס הכנסה. אתה רוצה לקום במדינה, אתה צריך לשלם מיסים. רוצה להיות בעולם, אתה צריך לשלם מיסים לשלם, לא ככה. תכלית חיינו, שאיפת חיינו, זה התורה הקדושה. ודבר אחד תהיה לי מזמור בבית אומר, כי היה תערוג על אפיקי מים, כן נפשי תערוג אליך אלוהים. צמאה נפשי לאלוהים לאל חי, מתי יבוא ויראה פני אלוהים? מה הכוונה של הפסוקים האלו? אומר דוד המלך, השם ברך ברא את העולם בשני סוגים של בריאה, יש דברים כמו ברזלים ואבנים, כמו שהם ככה, לא צריך לאכול לשקוט אותם. מסמכים עליך הם צריכים מזון, למה שכן צמחים נפלו, אמרת את הכבשים מתו, לאדם, גם ככה זה מזון. וזה מיליונים של חנויות אוכל בעולם. אבל האדם הוא גוף ונשמה, לא רק הגוף זקוק מזון, גם הנשמה. והמזון של הנשמה לא קונים במכולת. כמו שהנשמה זה אור אלוקי שבא מהשם יתברך, אור קדוש. גם המזון של הנשמה תקבל עוד אור כזה. זה ההשתוקקות של הנשמה, זה לא נלך. כי היה אל תערוג על אפיקי מים. כמו הבעל חי, כמו בבעל חי, מעיין של מים חיים. אם מוצא אותו, יש לו סיפוק, שמחה, חיות, עוצמה. אם לא מוצא, הוא בסבל מצוקה. כן נפשי תערוג אליך אלוקים, הנשמה צמאה להשם יתברך. אם נותנים לנשמה את האור האלוקי, הנשמה בחיות ועוצמה. אם לא נותנים, הנשמה בסבל מצוקה. אז אנחנו צריכים שאנחנו מתאבלים על החורבן, לקבל על עצמנו בלי נדר. כמה שיותר להביא את האור לנשמה על ידי תורה ומצוות, לעצמנו ולסביבתנו. כל אחד יראה איך משהו לשנות בחיים לטובה, לא נשאר אותו דבר. מה אתה מתכוון להוכיח את עצמי יותר ממישהו אחר? לראות איך הימים הבאים יהיו יותר טובים מהימים הקודמים. יותר תורה, יותר מצוות, יותר קרבת השם, יותר דבקות בהשם, יותר עזרה לזולת. עלינו ועל כוסותינו. כל אחד יראה איך להביא כמה שיותר משתתפים שיעורי תורה, לתפילות. פה זה בית הכנסת כבוד הרב, זה הקהילה. איפה הקהילה? מכירים פה כל הזמן, איפה זה? כמה שיותר, עם הקהילה של כבוד הרב, עם כל אחד מהקהילה, איפה שם מסתדר עם המציאות, אבל להרבות יותר. יותר תפילות, יותר שיעורי תורה, יותר קדושה, יותר צניעות. כתוב בפסוק במגילת איכה, איני עוללה לנפשי מכל בנות עירי. אומר חפץ חיים, מה הכוונה? אומר ירמיהו הנביא, הוא כתב במגילת איכה, פגם העין גרם הגורם המרכזי של החורבן יותר מכל הדברים האחרים. כמה שיותר שמירת העיניים. אי אפשר לתאר כמה פגם הראייה הורס את הנשמה.
לקח אותי לפני עשרות שנים, קרוב ל-40 שנה זה היה, לא יותר מ-40, קצת יותר מ-40, 40 וכמה חודשים, לניחום אבלים, קרוב ציר הזה קדוש לברכה מאשדוד, הבן של הבבא סאלי, יצאנו כל מיני טבעות, לבבא סאלי, ואחרי זה לאשדוד אל הבנים שלו. אז מר אבי ביקש מהבנים שלו, שספרו מהנהגות שלו. אז סיפרו שמה, שרבני אבוחצירא, רבני משפחת אבוחצירא במרוקו, היו ברובם, כולם, לא זוכר איך אמרו, כשיוצאים לרחוב, היו שמים מכסה על הפנים, מישהו מוליך אותם. עד כדי כך שמרו קדושת העיניים. הוא גם פה, אבוחצירא מאשדוד, כמעט לא היה יוצא מהבית בכלל. אז שומר על עיניו מכל משמר. סיפר רבי דוד בצרי שליטה על חמיב, רבי סלמן צו את עזרתו של אחד, אנחנו רעים. אומר, היה מתפלל כנסת אוהל רחל בירושלים, וגר במרחק של כמה דקות הליכה. ואיפה הדרך? אני מכיר את זה שם מקום, הכל השכונות הכי רדיות, האזור של כיכר השבת, מהשערים, קרוב מהשערים. היה בא הביתה, היה דופק עם הידיים על העיניים, אומר, אוי לי, מה ראו העיניים פה, מה נפגמו? אמרתי הרב בצרי, אם זה מקובל, בן 70, ככה היה אומר, על רחוב כזה קצר וכזה קדוש, מה נגיד על רחובות חילוניים ואנשים צעירים, השם ישמרנו. ישבור את העיניים מכל משמר. כמה שיותר נמצא בבתי כנסיות, בתי מדרשות, במקומות לא טובים. סיפר לך את כל אוהבי החזון איש, הולך איתו בערב כיפור האחרון של החזון איש לדרך לבית הכנסת. הדרך עוברת שם באיזה מקום, שם קיוסקים, עם ספסלים מסביב, כמובן באותה שעה, הכל סגור, מקום שומר מצוות, כולם רצים לבית הכנסת להגיד כל נדרי. אבל החזון איש נזהר בו לעבור שם, הקיף מרחוק דרך גדולה, כדי לא להיות איפה שאתמול. מה היה שם? לא יכולתי לזה, כופן אולי יש לו בחור בחורה ביחד. אפילו זה הוא רצה לעבור עד יד מקום כזה. אפילו רחוב שהיא תפרץ, אפילו שם לא להיות הרבה זמן. חוזי שהיה בן 75 זקן, ובלי נעליים, חוזי שכביר, תשעה באב עם כיפורים, אפילו ללגום, לא למושל גרביים, יש פה שם מועמי שיטות שכאן סוברות. נהיד הכניסה, הרב קניאבסקי סיפר, הלך פעם עם החזון איש בשדה, מאשר בני ברק, אז רוב זה היה שדות ופרדסים. הלך בשדה, באמצע נעצר, אומר לרב חיים, חיים אז בחור. אמר לו, כשאני הולך בשדה ומגיע למקום שבחורים עברו שם ודיברו דברי תורה, לא אמר תנאים ואמוראים, בחורים. אני מרגיש את זה על השדה. אז כמה קדושה יש בתי כנסיות, בתי מדרשות, צד שני, מה ברחוב יש? כמה שיותר לברוח מהרחוב, בתי כנסיות, בתי מדרשות. אם מוכרחים ללכת ברחוב, כמה שיותר לשמור את העיניים. ולהוכיח את עצמי כמו מישהו אחר. והרב ספר של רב קמחיים, ולא עושים את הצד. האדם מכוון נגד עולמות עליונים, והמוח מכוון נגד העולמות הכי הכי עליונים. המוח, שורשי המוח, אז היה צריך הכי הכי לשמור את כל משמר. סיפר לי הסבא שלי, רב דוב כהן את הצד, שם מצד האמא, שם מצד האבא, לא זכיתי לראות. אמר אותו חיה במולדתי אחרי שנפטר, השבוע היוצאת שלו בכ"ז תמוז. סיפר לי הסבא של רב דוב כהן את הצד, הייתי רואה אותו תמיד שהולך ברחוב, ככה הולך ככה מרוכז, ממש לא ידעתי מה חושב. סיפר לי פעם, כל הזמן כשאת ברחוב חוזר משניות בעל פה, והיא מחזיק בתסקית שלו ספר משניות קטן, שהיא מתקעה יכול לפתח דירות שיוכל להמשיך הלאה. כמה שיותר לקדש את עצמנו בקדושה עליונה, ועיקר הכל שמירת המצוות היסודית, שמירת שבת, טהרת המשפחה, כשרות, תפילין, להיות הכל הכי בכשרות, הכי בהידור. לדעת שמירת שבת, טהרת המשפחה, זה ההלכות הכי הכי חמורות שיש לנו בתורה. לא לחפש כולות, לא לחפש דיאבדים, לחפש הכל, להיות למהדרין מן המהדרין. לשמור את עצמנו בקדושה, בטהרה, בצניעות וטהרה, להתרחק מכל הפיצוץ והכיעור. העיקר,
חבר את עצמו נשאר בהחלטו הקדושה ונתן רצון. נגיד לי נדר עכשיו, כך שמונו עולה השמיים, לתפילה קצרה, כדאי לעמוד, שתדעו להגיד חזק חזק, עומק הלב, בכל רם כתוב הרמן על התורה, סוף פרשת פה, שעולה השמיים בציבור ברומנות הכל, עבור זה נברא העולם עד כדי כך. זה כוח גדול, לפעול שעות לכלל ולפרט, אבל צריך בכל רמנות הכל, שבתוך כל חלקי הנשמה, תו בזוהר פרשת מכרז דף ושקף עמוד א', אם יש טופה חזק של היצר הרע, של הסקרה החמה עושים, כתוב בפסוק פרשת שלח, ואתה יגדד הכוח אדוני כשלא דיברת לאמור. אומר הזוהר, כשאדם עושה את התורה מצוות, בכל הכוח, כל רמה חבריו, מתלבש בו, כוח עליון קדוש של הפסוק, ואתה יגדד הכוח אדוני כשלא דיברת לאמור, זה מוחק את הכוח של הסקרה הזו. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני האלוהים, אדוני האלוהים. נגד מדינת יסוד, נכוון, מתחננים להשם יתברך, שיסלח לכולנו על כל מה שנחשב בענייני קדושה ובענייני טהרת המשפחה, שאנחנו מתחננים להשם שמכאן והלאה יזכה אותנו לקדש את עצמנו בקדושה עליונה וטוב גמור כרצונו יתברך. שבת, יום שביל השבוע, יום שביל הבריאה, חבל תפנת למלה שבר הכל, תשלח לנו כל מה שנכשלנו בחילולי שבת וחסרות שמירה קדושת שבת, שמתחנן להשבר חזקה מכאן והלאה לקדש ולשמור את השבתות היטב, טוב גמור כרצונו יתברך,